השבוע היה לי אירוע מאוד מאוד מרגש, מאוד מאוד מיוחד. האירוע הזה בעצם מתחיל משמחת תורה של השנה האחרונה. מוצאי שמחת תורה, כששמעתי על כל המלחמה שהתחילה, ישר יצרתי קשר עם אדם שמייצר ציציות, ואמרתי לו, אני רוצה לקנות ממך 20,000 ציציות צבאיות בשביל לחלק לחיילים שחפץ למלחמה. במוצאי שבת. הוא אמר לי, קוטי, השתגעת? מה, אתה יודע איזה כמות מדובר פה? אני מכיר אותך, אבל קודם כל תבדוק שיש ביקוש ויש... אני לא אעלה אתכם פה על כל מה שקרה שם. בסופו של דבר, חילקנו מעל 23,000 ציציות. וביום רביעי, אחרי שמחת תורה, התקשרה אל האישה ואומרת לי, תשמע, אני תרמתי לך כסף לציציות. אבל אני רוצה משהו אחר לעשות. אני חלמתי איזה חלום שהתפילין זה מה שיציל את החיילים שלנו. ואני רוצה לתת חי זוגות תפילין לחיילים. לחייל שאין לו תפילין והוא רוצה 18 זוגות תפילין ל-18 חיילים. אמרתי לה, את יודעת, מדובר פה על סכום לא קטן. כל זוג תפילין איכותי סביבות 2,500 שקל. אמרת לי, כן, אני על זה. ובאמת היא עשתה את זה. פתאום חיילים שמעו שאני מחלק תפילין. והתחלתי לקבל עוד טלפונים ועוד טלפונים. אז פתחתי טופס הרשמה ונרשמו מעל 8,000 חיילים שביקשו תפילין. והתחלנו להשיג תורמים לזה. ואנשים מחול. והתחלנו לחלק עוד זוגות תפילין ופתחנו מוקדי חלוקה בכל הארץ, כרמיאל, צפת, ירושלים, אור יהודה, ראשון לציון, קריית מלאכי, עכשיו נפתח בגבעתיים, בעזרת השם פתח שבוע הבא בנתניה. והשבוע קרה משהו מאוד מיוחד. השבוע חילקתי את הזוג מספר 1,000, לחייל 1,000 שלקח על עצמו להניח תפילין. זה מאוד מיוחד, מאוד מרגש. מאוד מרגש. בלילות אני לא ישן בגלל זה. כי אני מרים טלפונים לחול. לדבר עם אנשים על זה. שהשתתפו איתנו. כל הזמן צריך לעבוד למצוא סופרים שכותבים תפילין מהודרות. אבל פתאום מה אני מגלה? שהזוג 1,000 שאנחנו מחלקים. באיזה פרשת שבוע הוא? פרשת ואתחנן, הפרשה שמדברת על התפילין, על שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. הפרשה שמביאה את המצווה החשובה הזאת של שמע ישראל. מה שכתוב בתוך התפילין. הפרשה הזאת שבה הרבי מלובביץ' מדבר עד כמה חשוב לדאוג לחיילים שהניחו תפילין במלחמה. בדיוק אז, בפרשה שלנו, יוצא שאנחנו מחלקים את הזוג מספר 1,000. אז אני שמח ביחד איתכם, ובעזרת השם, שנזכה כבר לראות הניצחון הזה תכף ומיד. וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך, ויורו ממך. אומרים חז"ל, מה זה ראו עמי הארץ, והם יראים ממך, מה זה, על מה מדובר כאן? אומרים חז"ל, אלו תפילין שבראש, שהאויבים שלנו רואים. שמניחים תפילין, הם חוששים מאיתנו. הצהריים טובים לכל המאזינים והמאזינות היקרים והיקרות שלנו ב-101.5 התחנה. יצאנו מתשעה באב ונכנסים כעת לתקופה מאוד מאוד מיוחדת, תקופה של שיבה דנחמתה.
אנחנו גם פרשת ואתחנן, גם תחילת התקופה של השיבה דנחמתה. אז בואו נתחיל. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. משה רבנו חוזר לעם ישראל כחלק מספר דברים, מה הם צריכים לעשות בארץ. הוא חוזר להם על עשרת הדיברות בפרשה שלנו. הוא חוזר להם על שמע ישראל. אבל בוא טיפה ננסה להבין. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אפשר לחייב מישהו לאהוב? אפשר לחייב מישהו שלא אוהב פיצה? אני מחייב אותך שתאהב פיצה, אני מחייב אותך. ואם אני אתן לך סכום עכשיו של מיליון שקל, שתאהב את הפיצה, מה, אני פתאום אתחיל לאהוב אותה? אני אוהב את הכסף אולי, אבל איך אני יכול לאהוב משהו שאני לא אוהב? כאילו, איך אפשר לצוות על אהבה? אפשר לצוות על מישהו, אני רוצה שתאהב מישהו אחר? פה לומדת תורת החסידות ואומרת, ואהבת את השם אלוקיך? הציווי הוא כאן לאהוב כמו שאוהבים. איך מגיעים לידי אהבה? כשלומדים על אותו דבר ומתחברים אליו, חושבים עליו, לומדים עליו, מבינים מהו, אז נגרם חיבור אמיתי ונוצרת אהבה. אהבה שמגיעה ככה בטרח, בשנייה, בקליק קטן, היא יכולה גם ללכת בקליק קטן. אבל אהבה שמגיעה עם הרבה מחשבה, אהבה כזאת, שאני מסתכל ואני אומר, וואו, אני לומד על הניסיו של הקדוש ברוך הוא. אני לומד איזה דברים עצומים הוא עושה לי. אני לומד בכלל מי הוא ומה הוא. אני לומד עליו, אני מתחיל להתחבר אליו. אני מתחיל לאהוב אותו. וזה הציווי. לדעת את הקדוש ברוך הוא. ללמוד עליו. לא לחשוש מזה. בעבר באמת היה כזה מושג שלא שואלים שאלות. היו אנשים שבטוחים שאמונה, אמונה הכי תמימה בהשם, זה לא לשאול שום דבר, לא לדעת. זאת אומרת, זה כתוב בתורה, השם אמר, אז השם אמר. מי זה השם? מה זה אומר השם? מה זה אומר כוח אלוקי שנמצא בי ונמצא בכל אחד ואחד מאיתנו? היו אנשים שאמרו לו, לא נכנסים לזה, אני לא נכנס לזה, אני מאמין בפשטות, בלי שאלות. אם אני אבוא ואשאל, כנראה שאני פחות מאמין. הגיעה תורת החסידות וחידשה, הבעל שם טוב הקדוש, וגילה, למען דעת כל עמי הארץ, צריך לדעת את השם, ללמוד על הקדוש ברוך הוא, להבין מה הכוונה כשאני אומר את שם השם, מה ההבדל בסידור, כשאני פותח בסידור בתפילה, אני רואה שישנם כמה שמות, יש השם, השם, יש אלוקים, יש אדני, אתה רואה בסידורים ספרדים שפותחים, אז אחרי כל שם של שם השם, כתוב בסוגריים את השם הארוך של הקדוש ברוך הוא. יש כוונה לכל דבר. יש סיבה לכל דבר בשמו של הקדוש ברוך הוא, למה הוא כתוב ככה? ללמוד. ללמוד על הקדוש ברוך הוא, ואז נגיע לאהבה, אהבה אמיתית, כי נתחבר ונהיה חלק. אז אפשר לצוות על אהבה. לצוות שנתבונן ונחיה דברים שמעוררים את האהבה. בוא ניתן דוגמה. בוא ניכנס לדוגמה. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שמופיע בפרשה שלנו. בעצם הפירוש הוא שמע עם ישראל,
השם האלוקים שלנו הוא השם אחד, אין עוד אלוקים, רק הוא. שימו לב משהו מדהים, אתם רואים שיש פה הבדל, השם אלוקנו השם. מה ההבדל? השם אלוקנו השם. מה ההבדל בין השם לבין אלוקנו? מסבירה תוכת החסידות משהו מדהים. שמע עם ישראל, השם, מה זה השם? זו דרגה כזאת של הקדוש ברוך הוא, שהיא גבוהה מהעולם, היא כוח אינסופי, לא מצומצם, כוח כזה ענק ועצום. אבל עם כוח כזה אי אפשר לברוא עולם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? צמצם את עצמו והראה לנו את עצמו, שהוא ייראה כאילו כמו עולם גשמי. זה נראה אלוקנו. אלוקנו זה בעצם הכוח שיורד פה לעולם שלנו, מחיה אותו. כוח קדוש שנכנס פה בעולם ונותן לעולם כוח להיות עולם, נותן לו כוח לחיות. יבוא מישהו ויגיד, השם ירד לאלוקנו, דרגת השם ירדה למטה. אז הנה, היא דרגה תחתונה. לא ולא, השם ירד לאלוקנו, מה הוא נשאר? השם אחד. זה אותו דבר, הכל זה הקדוש ברוך הוא. גם מה שאנחנו רואים כאן למטה, נראה לנו כרע, נראה לנו כמשהו לא טוב, לא ולא, בתוכו יש את כוחו האינסופי של הבורא, שכל רגע ורגע מחיה אותו. ואם רגע אחד יפסיק להיות בו כוחו האינסופי של הבורא, הוא לא יהיה קיים. לנו הוא נראה נפרד, אבל לא, הוא השם אחד. מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא הלוי בואכם לשלום מלכי השלום מלכי עליון מי מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אז אמרנו, הפרשה שלנו היא פרשת ואתחנן, אבל היא נקראת גם כן שבת נחמו. פרשת ואתחנן זה על שם זה שמשה מתחנן להיכנס לארץ. משה מתחנן לפני הקדוש ברוך הוא, תכניס את עם ישראל. אבל השם אומר למשה, תפסיק להפציר, אני מסכים לך לראות את הארץ רק מראש פסגת ההר. תכין את יהושע התלמיד שלך, תחזק אותו, כי הוא זה שיניג את העם ויכניס אותם לארץ. אז ואתחנן, משה רוצה לדאוג להיכנס ביחד עם עם ישראל, אבל לא. הוא אומר לו, תכין את יהושע. אבל בנוסף הפרשה נקראת נחמו, על שם ההפטרה שקוראים בה, נחמו נחמו עמי, יאמר השם אלוקיכם. ההפטרה הזאת היא חלק, היא פתיחה של הפטרות שקיימות עד ראש השנה, שיבה דנחמתה. הם בעצם שבעה הפטרות של נחמה, אחרי שהיה לנו את החורבן השבוע, ביום שלישי בתשעה באב, אז מגיע הקדוש ברוך הוא ומנחם אותנו על בניית בית המקדש השלישי, תכף ומיד ממש. ושימו לב, הסדר פה מאוד מעניין של הפרשיות הראשונות. זה מתחיל בפרשה שלנו, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. השם שולח נחמה על ידי הנביא, לך תנחם את עם ישראל, הוא אומר לנביא. ואז שבוע הבא מגיעים עם ישראל ואומרים, ותאמר ציון כי עזבני השם. למה השם אתה שולח לנו את הנביא? ואתה לא מגיע בעצמך. ותאמר ציון, עזבני השם. מה, אתה עזבת אותנו? אתה שולח לנו שליח? ואז מגיע הנביא ומביא את תגובת העם לפני הקדוש ברוך הוא. בשבוע שלאחר מכן. ענייה שערה לא נוחמה. אומר הנביא לקדוש ברוך הוא, עם ישראל לא מתנחם.
לא מתנחם בזה שאני מגיע לנחם אותם. הוא רוצה, הוא אומר לי, ותומר ציון עזבני השם, הוא רוצה שאתה זה שתנחם אותם, אתה בעצמך. אתה זה ששברת להם את בית המקדש, הם רוצים שאתה הוא זה שתבוא ותנחם אותם. עונה לו הקדוש ברוך הוא בשבוע שלאחר מכן, בהפטרה, אנוכי אנוכי ומנחמכם. אל תדאגו, אני בעצמי אנחם אתכם. אין לכם מה לחשוש. שלום עליכם, ואתם יודעים, למה הקדוש ברוך הוא קודם כל שולח את הנביא? נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. למה? הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר את עם ישראל, שעם ישראל יבקש בעצמו מהקדוש ברוך הוא, תנחם אותנו. הקדוש ברוך הוא זורק להם משהו קטן בשביל לעורר אותם. הוא שולח את הנביא בשביל שהם יבקשו אותו, שהם יבקשו את הקדוש ברוך הוא. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. הוא שולח לנו בחיים הרבה סימנים, הרבה דברים, בשביל שאנחנו אלה שנבוא ונעורר ונעשה. לא בשביל שנבוא ונגיד, איי, עזוב, נו מה יהיה, תראה, קיבלנו מכה כזאת, קיבלנו מכה כזאת, לא ולא. הוא רוצה שנבוא אנחנו ונגיד, אנחנו רוצים שאתה הקדוש ברוך הוא תנחם אותנו. אנחנו רוצים שאתה תבוא ותיגל אותנו. אתה הגעת ושברת את בית המקדש. הסיבה שהיה מותר לך לשבור, זה אך ורק בשביל שתבנה משהו הרבה יותר טוב. כן, ישנה הלכה שאומרת שאסור להחריב בית הכנסת, אסור להחריב בית מקדש מעט, כל שכן בית מקדש, אלא אם כן זה בשביל לבנות משהו אחר יותר איכותי. אתה הקדוש ברוך הוא שברת בשביל לבנות משהו יותר איכותי, ואנחנו רוצים שתבנה לנו כבר את בית המקדש השלישי. היינו בטוחים שזה יהיה בתשעה באב, חשבנו, האמנו, אבל כנראה שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו לעוד פעולה, לעוד התעוררות. אז במקום שנבוא ונגיד, וואי, איזה נפילה, בוא נבוא ונגיד, הנה, הקדוש ברוך הוא רוצה שנזק וניצק יותר חזק, שאנחנו רוצים אותו כאן בגלוי למטה, את השכינה כאן בגלוי. כשהייתי בשליחות בפיליפינים, אז פגשתי שם סיפור ארוך, אז אספר רק את הנקודה שלו, משהו ככה שאני יוצא לי הרבה לחשוב עליו. פגשתי שם בחור מהפיליפינים, ישמעאל קראו לו, ונסענו, זוג ישראלים שהיו בירח דבש, נסענו ביחד עם אותו ישמעאל לאיזה טיול, ובדרך אותו ישמעאל ניגש לישראלי שהיה איתנו ואומר לו, תגיד לי, למה אתה בלי כיפה? למה אתה, אתה שואל אותו, אתה מניח תפילין, אתה מתפלל? אז הוא עונה לו, לא, אני לא מניח תפילין, אני לא מתפלל. הוא אומר לו, למה אתה בלי כיפה? אז הוא מתחיל להגיד לו, תשמע, תבין, לא כל היהודים ככה. הוא מתחיל להסביר לו ואז הוא מתחיל לשאול ככה את האישה, ואני ככה לא נעים לי מכל הסיטואציה, ואז הוא שואל את האישה, למה את לבושה בצורה כזאת? אני כבר ממש לא ידעתי מה לעשות עם עצמי. לא נעים.
אז הישראלי עוד פעם מסביר לו בצורה ככה מעניינת, נראה לי קראו לו דניאל, היה בחור חמוד מאוד, מנסה ככה להסביר לו. אז ישמעאל אומר לו, כן, כן, אני יודע, אני מכיר מה זה חילונים, אני מכיר מה זה דתיים, אני יודע. אבל תשמע, אתה זכית להיות יהודי, ואתה עוד זכית לגור בארץ ישראל, בארץ הקודש. תדע לך שכתוב בתנך, ככה הוא אומר לו ישמעאל, כתוב בתנך, שמי שישמור בארץ ישראל לדרך השם, אז יוכל לראות את הברכה בצורה גלויה. אז זה כדאי לך, כדאי לך, למה אתה לא עושה את זה? אז הפרשה שלנו באמת מדברת על הנקודה הזאת, שהעמים יעריכו אותנו הרבה יותר, אם אנחנו באמת נדע להיות פה בארץ ולקיים פה את הציוויים שהשם נתן לנו. קיבלנו ארץ זבת חלב ודבש. וברוך השם, האנשים פה בארץ אכפתים ודואגים ומגלים, אנחנו רואים פה במלחמה, מגלים את הקדושה ואת הדאגה אחד לשני. בואו נשמור על זה. בואו נשמור על זה, על ואהבת את השם אלוקיך של הפרשת שבוע שלנו. ובואו נשמור על מה שגורם להוריד כאן למטה את השכינה. ברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך. וכפי שאמרו כבר הצדיקים, שאהבת ישראל ואהבת השם הם הולכים ביחד. כי צריך לאהוב את מי שהאהוב אוהב. מי זה האהוב? הקדוש ברוך הוא. את מי הוא אוהב? את עם ישראל. אז נאחל לכולנו שבת שלום ומבורך. נאחל לכולנו שנצליח להתנחם כבר בבית המקדש ולראות את הטוב שבכל אחד ואחד, ולהמשיך. רק ברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך. שבת שלום ומבורך.